אוקיי? בסדר? זה... לא, גידלנו אותם וחזרנו אותם לקבוצה. גידלתם ממש... 8 חודשים. טוב, שימי אותה לא כיף לה. נכון. גם ככה, עם מגע, ולא... הנה, את רואה איך מה היא עושה? היא מתקפלת כמו בכיס. זהו, איזה תנוחה. יש לה גליים רוצה לראות. הנה, יש לה כיס, את רואה שיש לה כיס? איזה קטעים. אוי. יאללה. למה אתה בלי איזה כפפות? עוד כפפות חייבים בשביל לגעת בו. שלא נ... הריח שלנו לא יהיה מצוין. בסדר? שיהיה במופסר, נקבל אותו. תחלבי קצת ונראה אם יוצא חלב. יש? הנה, הוא מריח. כן, יש חלב. יאללה. אני לא רואה כלום, אני רק מחזיקה. את רואה? כן. רגע, הוא תופס, תופס, רגע. אני לא מרגישה. הוא מנסה. רגע, הוא פתח עיניים. אני צריך להכניס אותו לתוך הכיס. כן, ניסי. ואז? כאילו רגליים. איך היא? רק שאני... שאנחנו... לא מפספסים. איך לחבר? איך לחבר? מחפשת ישר. כן. בואי תחפשי פה, מה? מי זה פה? פה. עזבתי רגע כדי שנכניס אותה, ואז... אוקיי. עכשיו בואי נחפש. רגע. לא, קד ירוק, הוא מחובר קד ירוק. עושה לי חתיכה, אני מגיע. רגע? רגע, זה בסדר. יש להם כל כך הרבה משקיעים, את... לא, לא משנה, אחר כך לא אגזיר לנו, אבל יש להם יותר ניסיון. ואין הם יכולים לעשות לעשות דבר כזה עכשיו. יש שתי אפשרויות, או להגזיר או לתת להיגל הביתה. אני בעד. אני ממש בעד להביא להם הביתה כזה דבר. זה אני מוכנה. אני אכניס את החתול במקום. כן. כן. אה, זה נסתי. כי אני גדל גם כן גרוב. וגם גידלתי כבר, אז זה בסדר. זה נקבה, נכון? כן. ממש רואים כיס. אבל היא לא מצאים לא פותחת את הפה. יכול להיות שהיא לא באמת. אני חייב להרדים אותה, היא לא הייתה נותנת לנו בחיים לעשות כאלה דברים. זה קטנה או גדולה? זה גדולה. זה גדולה דווקא? אילנית? איך קוראים לה גדולה? אילנית או... מה יש? אליה. אליה ואילנית, לא? כן. אז זאתי, מה? זה כתוב אצלנו בתיק. אני יכולה להרים אותה ולהושיב אותה? אילנית ואליה, יש שתיים ואלון, נכון? כן, כן, שמות נכונות. מה אתם אומרים? חבר'ה, בואו נתפקס. אתם אומרים שזה אולי כדאי להרים אותה קצת? הנה, הוא פותח. עינתי, פתחתי לו. הוא מוצץ, הוא לוקח לי את האצבע. יופי, יופי. איפה הפיטמה? לא רק מבין.
היא ממש מוצאת לי את האצבע. הנה, היא פה מאחורי הרגע שלי. הנה, הנה. כן. אולי תשימי אותו הפוך? אני לא יודע. כן. לא, היא משפטת. בדיוק על הראש שלך. כל כך לא קשה, כל כך רכה. לא ממש. הוא נרדם איתה, ככה הם...